my God, you are the devil. איזה אהבות. בוקר טוב ושבת שלום, עוד שנייה לשבוע 25. כמו שאפשר לראות, הבטן גדלה לה, אני כבר מנופחת, אני עוד שנייה כמו בלון שמתפוצץ, וזהו, אבל סך הכל הרגשה מדהימה, כאילו גם עם כל זה שאני מתנפחת. כמו שאמרתי עד עכשיו, שיש לי מלא כאבים בידיים, זה מין תקופה כזאת גם שמלווה במלא צרבות, מלא, אני שבוע 25 וכבר משבוע 23 וקצת, כמעט 24, יש לי מלא צרבות, אני סובלת מזה ברמות. הכל גם נורא כפול, הכל כל כך מוגבר אצלי בגלל שזה תאומים. אז אני כל פעם מוצאת את עצמי לוקחת איזה כדור כזה לנגד צרבות, או לא משנה מה אני אוכלת, גם הכל עושה לי צרבת, שזה קצת מבאס. גם בלילה יש לי צרבות, וגם זה קשה וגם זה מבאס. דברים שמבאסים וקשים למטרה טובה, שבעזרת השם עוד 4 חודשים, אימאלה ואבאלה, זה הולך להגיע. לנו שני ילדים קטנטנים, טיקי טיקי טיק, תאומים קטנטנים, זה שני בנים, שבעזרת השם יגיעו לעולם ויהפכו לי ולאלכס את החיים בקטע טוב, ויהפכו אותם גם תרתי משמע, כי יהיה מלא בלגן. ואני מחכה לזה, ואני מצפה לזה, וזה מרגש אותי, וזה מפחיד אותי, כל התהליך שאני הולכת לעבור, כל התהליך שאני עוברת עד עכשיו, וכל השינויים שהגוף שלי עובר, וזה פשוט קשה לי ומפחיד אותי, כי יש מלא תחושות שהן לא מוכרות, והכל נורא מבהיל, אבל סך הכל, זה סבבה לגמרי. ואני רוצה להגיד לך, אהבת חיי שלי, שתודה שאתה תומך בי, ותודה שאתה ככה אוהב אותי, ותודה שאתה ככה מרגיע אותי בכל רגעים, ושאתה עושה בשבילי הכל, באמת. אין גבר כמו בעולם הזה, אני משוואת. כל דבר שאני צריכה הוא מביא לי, כל דבר שאני חסר לי הוא מביא לי, שאני צריכה ללכת לעבודה או לחזור מהעבודה, הוא לוקח אותי ומחזיר אותי, ואני לא מרגישה טוב, והוא רק רוצה לקחת ממני את הכאב הזה שיש בי, אבל הוא לא יכול. אבל עצם זה שהוא מראה, רוצה לעשות את זה, פשוט מוריד ממני את הכאב. אז תודה לך אהבת חיי, שאתה אהבת חיי, כי אתה אהבת חיי. ועכשיו לפינתנו. הריון בשבוע 25, בונה, עברתי 62% מההריון שלי, שזה מלא, זה מפחיד ברמה שונה. הם גדולים כמו דלת הרמונים. אין לי מושג מה זה דלת הרמונים, אבל זה נראה ככה בערך. כאילו כמו דלת, רק בקטן יותר, נראה לי. אז האורך שלהם בערך 32 סנטימטר, המשקל בערך 660 גרם. עכשיו אני יכולה להגיד לכם שזה לא נכון, כי הילדים שלנו שמנמנים קצת. כל ילד שקל, אחד מהם שקל 880 גרם, ואחד מהם שקל 860 גרם. חמסה, חמסה! ממוש, תשים פה חמסות, זה אומר שהם גדלים בצורה טובה. השינויים ההורמונליים בגופך ממשיכים להתעצם. את עשויה לגלות כי השיער שלך נראה יפה יותר מאי פעם, והוא מלא מהרגיל. נשים רבות מגלות כי לאחר הלידה הן סובלות מתופעה של נשירה בשיער, גם זה כתוצאה משינויים הורמונליים. זה הדבר שהכי מפחיד אותי בעולם. הנה, ממוש, אתה רואה גם, אתה אומר לי, לא יהיה לך נשירה, לא יהיה לך נשירה. יהיה לי נשירה, אוקיי? לרוב הנשים, אחרי לידה, יש נשירה. אבל זה בסדר, כאילו, יש לי הרבה שיער בינתיים, אז נראה לי שזה סבבה. זה חלק מזה, אבל אז הכל טוב. אם את מתאמנת לאורך כל השבועות, מומלץ להמשיך זאת, אך חשוב שתהיה קשובה לעצמך. ואם את מרגישה תחושה של עייפות, קושי לבצע פעולות, שהיית מבצעת את כל בקלות, צחרחורת או כאב, שקלי להפסיק את הפעילות. גם קוצר נשימה במהלך ביצוע תרגילים זו סיבה להפסיק. במידה ואת מתאמנת, תשתי הרבה מים במהלך הביצוע של התרגילים. כמו כן, הקפידי על חימום מספק לפני תחילת ההתעמלות. חשוב להתאים את ההתעמלות למצבך המיוחד, תרגילים מתאימים יוכלו להקל על ורידים בולטים ברגליים ועל הכנת האגן לקראת תהליך הלידה. אז וואלה לי, יש כדור שדנה, האחות המקסימה של אלכס קנתה לי, שיהיה לי פחות כואב, שיהיה לי איך לעשות תרגילים, שיהיה לי נעים. ואני צריכה לעשות תרגילים של רצפת האגן, זה נקרא. לא כזה מקפידה, אבל אני צריכה להתחיל להקפיד. והנה, בדיוק מדברים על צרבות. את סובלת מצרבות, כי בתקופה זו, תחושת הצרבת עשויה להתחזק ולהתעצם. זה הרחם שלוחץ על מערכת העיכול, וגם ההורמונים שחוגגים. וואי!
אם את סובלת מצרבת, מומלץ לאכול שקדים? לא ידעתי. בנוסף, שתייה של מים קרים עשויה להקל על תחושת הצריבה. אם התחושה מעיקה עלייך, תוכלי לשקול שימוש בתרופות שנועדו להקל על הצרבת. אז אני יכולה להגיד לכם שמעכשיו שתייה של מים קרים, זה עוזר לי ממש רק לאותו הרגע, כאילו לגימה של השלוק הזה, כאילו זה עוזר לי לכמה שניות וזהו, ואז הצרבת חוזרת. אז כמו שאמרתי בהתחלה, אני התחלתי בהחלט לקחת גם כדורים, כניסה כזאת, זה נמס בפה. מה מתרחש בפנים? זה תמיד מעניין אותי לדעת איך הילדים הקטנטנים שלי התפתחו, לאן הם התפתחו, מה הם עושים עכשיו, כאילו איך הם מרגישים. אז מה מתרחש בפנים? העובר ממשיך גם הוא בפעילות הגופנית שלו. שם בתוך הרחם הוא נע בקלות יחסית בתוך סביבה המימית שלו, ואת מרגישה את התנועות שלו היטב. נכון, יש לי סרטונים ששלחתי לאלקס שהם, איך הוא אמר, שהם ממש כמו נינג'ות קטנים, הם ממש בועטים טיק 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 עם הידיים עם הרגליים. להרגיש את זה זה מוזר אבל זה כיף. התנועות שלו נעשות למורגשות ולגדולות יותר מיום ליום. החל משבוע זה ואילך יהיה עלייך לשים לב תנועתיות של העובר, היות והתנועה שלו מספרת לך על המצב, על המצב שהתקין בפנים. גם הייתי אצל רופא וגם נוי, חברה שלי, גדולה ממני בעשרה שבועות, כאילו יותר נכון בהיריון, כן? ההיריון שלה, אני עכשיו שבוע 25, היא 35, היא אמרה לי שמשבוע 25 בעצם סופרים תנועות של העובר. עכשיו אצלי זה קצת קשה יותר לדעת, כי שוב זה שני עוברים, אז אני לא באמת יודעת לזהות מי זה מי, אבל כן, צריך להיות עקבי על זה, כי זה באמת מספר על המצב של העוברים. אם חלה ירידה בתנועות, זו עשויה להיות התראה למצוקה של העובר. במקרה כזה יש לפנות לרופא או לאחות בשביל לבדוק את המצב. למרות שאני מרגישה בלילה, אני מתעוררת בלילה כי אני מרגישה אותם, הם בועטים. חשוב לדעת שלפעמים את עלולה לחוש ירידה בתנועות, אך עלייך לדעת שכאשר את עסוקה או טרודה, את לרוב פחות מודעת לתנועות שבקרבתך. אם את חוששת, מומלץ לשכב על הצד ואולי לאכול משהו מתוק. זה יכול להעיר אותו ולהזכיר לך שהכל בסדר. העובר שלך אמנם כבר נראה שלם, אבל הוא לגמרי לא מוכן ללידה. תינוק שנולד בשבוע זה יוכל לשרוד, אך הוא עלול לסבול מבעיות מוחיות. חמסה חמסה, רגע. הוא עוטה על גופו שכבה של שומן, והאור שלו ממשיך להתמתח מעל הגוף המתמלא. הקמטים ייעלמו והוא נהפך לתינוק אמיתי, ויש לו אפילו שיער על הראש. גם אמא של ממוש אמרה לי שכשגודל שערות, אז בגלל זה זה גם יכול להיות מצב של צרבות. זה גם לא ידעתי וזה משהו שהחיצה לי. עייפות יתר, שבפעם האחרונה שהייתי בבדיקה אצל הרופא בהיריון בסיכון, הוא אמר לי שיש לי אנמיה מוגברת, מאוד חזקה. ומזה שהייתי לוקחת ברזל פעם ביום, מגבירו לי לפעם ביום, ועכשיו הוא אמר לי שאני צריכה לקחת שלוש פעמים ביום ברזל, שזה קשוח, זה אינטנס, והוא אמר שאם זה לא עובד ואם הברזל שלי לא משתפר, אז אני צריכה לקבל עירוי, וממש לא בא לי לקבל עירוי, לא. אז אני עושה כל מה שאפשר, אפילו מי שלא יודע, אני לא יודעת אם אמרתי את זה כבר או שלא, אבל אני צמחונית כבר כמעט 10 שנים, אני לא אוכלת בשר בכלל. אני כן אוכלת דגים, גם זה פעם באף פעם, אבל אני צמחונית שאוכלת דגים, אני לא טבעונית. אפילו עכשיו עם כל ההיריון הזה, כאילו תמיד אמרתי לעצמי לפני שהייתי בהיריון, שיום אחד כשאני אהיה בהיריון אז אני אוכל בשר, ואני בשביל הילדים שלי וזה ופה ושם. הבנתי כשהגעתי לרגע שזה ממש עכשיו, הבנתי שזה לא כל כך קל לעשות את זה. זה לשנות הרגל של, שוב, כמעט 10 שנים שלא הייתי רגילה לעשות אותו, ומלא לעשות אותו אני צריכה לעשות אותו, וזה בכלל לא קל, גם נפשית, כי אני לא רגילה לאכול פשוט חיות, וזה לא כזה זורם לי, לא טעים לי. ופתאום אכלתי קצת שניצה, ופתאום אכלתי קצת עוף, וזה היה לי קצת גומי כזה, הרגשה של גומי בפה. מה לעשות, כאילו זה סבבה, כאילו אני צריכה לאכול בשר, מנסה עד כמה שאני יכולה. אז כן, זה היה שבוע 25, תראה בשבוע הבא, בשבוע 26. יאללה ביי.